שלום לצופי חדשות 2 אונליין בפייסבוק, אני אביבית מיאסניקוב ואני נמצאת בפארק הירקון עכשיו ביום הבוץ, כש5,000 איש בחרו לעזוב את הקפה שלהם בבוקר ביום שישי ולהגיע לפארק הירקון, להתפלש בבוץ, לרוץ קילומטרים מרוחים בבוץ. כל מה שרואים כאן זה בוץ. במקום לבלות את הבוקר שלהם עם הילדים, לשתות איזה קפה, הם בחרו לצאת החוצה, להגיע לפארק הירקון ולעבור שלבים מטורפים, משימות אתגריות, רק בשביל ההנאה. זאת אומרת, זה אפילו לא תחרות. הם מגיעים לכאן בקבוצות, הם נרשמו בקבוצות כדי לעשות את התחרויות האלה ביחד, בינם לבין עצמם. וכמו שאתם רואים, זה מראה לא נקי בכלל. אני עדיין לא מבינה מה כל כך מאתגר פה, אבל בואו נשאל אותם. שלום! היי! מה קורה? היי, תחרות. אתה עברת את הכל כבר וסיימת? נשאר לי. זה האחרון שנשאר לי. נו, אז יאללה, בוא נראה אותך עושה את זה. תלמי אותה, הכי הרבה פעמים יצטה. וואי. על הגלגל, יאללה. יאללה רוני, יאללה! למה אתה לא נכנס לבפנים? בניתי חלק מהמתקנים, אני... מאתגר עכשיו את כולם. את הבת שלי בעיקר. זה נראה כמו בריכה, אבל בעצם זה מלא בוץ עם מים. ולא, זה לא אלונה גל ולא הממדיון. זה נמצא כאן בפארק הירקון. זה רק אחד השלבים שבו הם אומרים לעבור את כל הגבוהות האלו של הבוץ ולהגיע בעצם לנקודה הסופית ואז להמשיך לתחנה הבאה. הם יזחלו מתחת לגדרות תיל מלאים בבוץ ויעברו כל מיני חומות רק כדי להגיע לתחנה הסופית. אתם מוזמנים להצטרף לכאן אם אתם רוצים, אבל אני לא בטוחה שתישארו נקיים לשבת. יאללה רוני, יאללה! אתה לא נראה נקי במיוחד. לא. למה? נקי, לא? אחלה, מעולה. טוב, אני כבר נמרחתי בבוץ. תגידי, לא בא לך איזה בית קפה עכשיו? Don't you want like a coffee for the Friday morning? Sorry, I don't speak very well. Speak French. No French, I don't speak. טוב, אז אנחנו נמשיך, אני אכנס למיול הקטן שהציבו לי כדי לא להתמייח בכל הבוץ הזה ולהישאר נקייה. בניגוד לכל שאר האנשים האלה שנמצאים כאן, בוץ לא עושה לי את זה כל כך. אנחנו נמשיך למשימה הבאה שלהם ונגיע לקו הסיום לראות מי שרד. דרור, מה קורה? אז טוב שאני תופסת אותך פה, אתה בעצם מיוזמי האירוע, נכון? אני אני מתנצל, אני טיפה התלחלה. אתה מתאים לאירוע, זה טוב.
כן, האמת שביקשו שאני אגיע כדי להתלכלך קצת שזה ייראה טוב בתקשורת. כמו שאתם רואים, יום מדהים, הרבה מאוד בוץ, הרבה מאוד מים, אנשים שמחים. אני נהנה מכל רגע, מקווה שגם החבר'ה נהנים. בוא תספר לי קצת על האירוע, כמה אנשים הגיעו, כמה צפויים עוד להגיע. באירוע הזה יש 5,000 משתתפים בסך הכל, מדובר על יום שלם. אנחנו מזניקים כל 20 דקות 400 איש, זאת אומרת שברגע נתון יש משהו כמו 1,000 איש במסלול, ו1,000 איש מטעינים את אותה מחסנית. יש 22 מכשולים, חלקם בוץ, הרבה בוץ כמו שרואים כאן, חלקם קרח ומים, הרבה שחילה, הרבה מכשולי כוח, שצריכים קצת כוח ידיים לעבור אותם. למי זה מתאים בעצם? האמת שזה מתאים לכולם, אני אסביר למה, כי זה לא אירוע תחרותי, אין פה בעצם תחרות בין האנשים, יש פה קבוצות, חברים של אנשים שעושים את זה ביחד, וכל מה שטיפה קשה לך אתה פשוט עוקף ממין או משמאל, וממשיך הלאה. זאת אומרת, זה מתאים לכולם. יש ילדים בני 7 עד 12 שרצים שם עכשיו על הגבעה, ויש ילדים מגיל 16 ועד גיל 56, זה המבוגר ביותר שרשום לנו באירוע. 8 טון קרח, 1,000,000 קוביות קרח, 1,200 טון בוץ, 60 טון קש, אירוע מדהים. ממש משמח. תודה רבה. אנחנו נמשיך לתחנה הבאה. צאו החוצה, תפנו ימינה. יש שם 4? ימינה. אז למי שהצטרף אלינו עכשיו, אנחנו בפארק הירקון, ביום הבוץ. כ-5,000 איש הגיעו לכאן כדי להתמרח בבוץ, לעבור מכשולי אקסטרים, לרוץ, לזחול, וכל מה שאתם רואים אותם עושים, לקפוץ לתוך בריכות של בוץ. אנחנו נמשיך לתחנה הבאה. אתה יוצא פה החוצה, אתה יוצא פה עכשיו לירקון, נוסע ימינה על הירקון, אתם תעברו את הסולם הזה, עוד 200 מטר אתם תראו את זה בצד ימין. פה ימינה, עד הסוף, 700 מטר ימינה, תראה את זה בצד ימין. איך היה? מדהים, מדהים. איך היה לכם? הצלחתם? אין מספיק מאוד. הלאה על הזוקים! 2, על העוקד! אז אני עצלנית פה מבין כולם, אני נוסעת את המיול ממש מאחוריהם. אנחנו שומעים עכשיו בקשר פה של המיול שכנראה אחד האנשים שמשתתפים בתחרות הרגיש קצת לא טוב, התמוטט. יש פה צוותי הצלה בסדר. יש פה צוותי הצלה שבעצם יעזרו להם ויטפלו בו. קראת להם? מקס, פרמדיקים מהפינת תשמול? מדע, חשמל, מיד. חוזר לכם, בדרך, מדע בדרך, אני כאן בתוך הניידת. בעצם בשבועיים האחרונים הם בנו פה את כל הפארק הזה. עם 1,200 טון של בוץ, 1,000,000 קוביות קרח, 400 קוב של מים, 60 טון קש ומלא מבנה עץ שאנחנו נראה בהמשך, וכל זה רק בשביל לבנות את הכפר הזה, כפר האקסטרים, בשביל יום הבוץ ולאתגר את כל החבר'ה הצעירים האלה וילדים שנמצאים כאן בבוקר יפה זה של יום שישי. איך היה לכם? מדהים.
אז בעצם כל המכשולים האלה נבנו בהשראת אימונים צבאיים. יש להם מכשולי מים, זחילה, חוטי חשמל, מעברים של בוץ. אחלה דרך בעצם לפתוח את סוף השבוע. יש פה כל מיני מסלולי קושי לכאלה שיש להם כושר קרבי, ספורטאים וגם לחובבנים. מה היה המסלול הכי קשה שלכם? בינתיים זה הבוט. הבוט. לא קל, לא קל. מטורף, מטורף! כמו שאתם רואים, הם ממשיכים מסלול נורא נורא ארוך, שבסופו של דבר יגיעו לקו הסיום, שם מחכות להם מקלחות ומים וכל מה שהם צריכים בשביל להירגע מהחוויית האקסטרים הזאת. אבל הנה עוד מסלול שאנחנו נגיע אליו, ממש כמו שטח צבאי. אני ארד למטה כדי לראות איך הם עושים את זה. זה החוט הטייל שדיברנו עליהם מקודם. מה שאתם רואים, אני יכולה להעיד שזה לא כזה מסובך, אבל בהחלט לא נקי. למי שחולה ניקיון זה בהחלט לא המקום שמתאים לו. יאללה, בהצלחה חבר'ה. מה מתגלגלים? יש פה חלק שמתגלגלים, חלק שזוחלים. מה שלומכם? ערוץ 2! שלום! רגע, מה המסלול הכי קשה שהיה לכם עד עכשיו? הבוץ! הכל פה בוץ, מה זה הבוץ? אבל הבוץ הזה. הבריכות בוץ, הבריכות בוץ. ותגידו, אין לכם משהו יותר טוב לעשות בשישי בבוקר באמת, חוץ מלהתפלש בבוץ כל היום? יותר טוב מלהתלכלך קצת בבוץ בשישי בבוקר. עם חברים. עם חברים מהצבא, תענוג. יאללה, בהצלחה, בואו נראה אתכם. למי ששואל, אני לא עושה כי אני אוהבת את הניקיון שלי. אבל אני אתן לאחרים להתפלש פה בבוץ. תזרוק מספר. טוב, אנחנו נמשיך הלאה. יש כאן חבר'ה מכל הגילאים, כפי שניתן לראות, הם הגיעו בקבוצות, חברים מהצבא, חברים מהבית, יש פה תיירים. האירוע הזה בהחלט מתאים לכולם. נגיד את זה בחיים לא הייתי מצליחה לעשות. כמו שאתם רואים, זאת אחת הסיבות שהם גם הגיעו בקבוצות, הם צריכים לעזור אחד לשני, זה יותר קטע אתגרי, חברתי, מאשר תחרותי. מה זה, קטן עליכם? עשיתם את זה בצבא, לא? מה זה? עשיתם את זה בצבא, לא? גם את זה חלק עושים, אבל זה יותר הוואי פה מאשר עכשיו לבוא ולבחון אותך.
נו, מה קורה? הרבה בוץ, זה כל מה שיש להגיד. כושר סבבה, את יודעת, כל קילומטר בערך, אפילו פחות, יש מכשול, אז אתה לא צריך להיות בכושר שיא, אבל זה כיף המכשולים. אבל בין לבין יש ריצות וזחילות, איך אתה עומד בזה? עומד סבבה, את יודעת, בצבא. צריך לעשות את זה בכל מקרה. ומה, אני שואלת גם את אחרי, ואין לך משהו יותר טוב לעשות בשישי בבוקר מאשר לזחול בתוך הרמה של בוץ? לא. יאללה, שיהיה לך בהצלחה. רגע, הוא נראה לי מרמז, זה לא פייר. מה קורה? איך היה לכם? היה? מעולה. מלוכלך. ואיך אתם, יש לכם עוד כוח להמשך? לא. של יוטה. סתם. יש. אתם נרשמתם כקבוצה, נכון? נכון. כן. אז בואו נראה אתכם עוברים את זה ביחד. יאללה, זיקי! אנחנו ממשיכים לתחנה הבאה, זה ממש כאילו אני עוברת איתם את המסלול, אבל בעצם לא. הם ממש פה עוזרים אחד לשני, זה ממש יפה לראות את זה. איזה קבוצה אתן? אפשר להניח שהרוב פה הם חיילים. אז שוב למי שמצטרף אלינו, אנחנו בפארק הירקון ביום הבוץ. הקימו פה פארק אקסטרימי לחובבי ספורט שהגיעו לכאן להתפלש בבוץ ולעבור כל מיני תחנות אתגריות רק בשביל להגיע לסוף כמנצחים. הניצחון פה הוא אישי, זה יותר קטע חברתי, הם לא מתחרים אחד בשני והם נרשמו כקבוצות כדי לתמוך אחד בשני. והנה הגענו לעוד תחנה. לא מגרד לכם הבוץ? לא מגרד לכם הבוץ? יש לו שתיים על המיקרופון, אווירה חדשה בטלוויזיה. ושדרי שכל חיל הים פה. וואו. רגע, נרשמתם ביחד כקבוצות? אנחנו צבא נינג'ה. הנה, מיכאל אנג'לו. לא רואים. כושר קרבי. איפה אתם? מודיעין. שבט יונתן. ואיפה לבאתם עד עכשיו? עמולה. חוויה. בטח, הם בגישה טובה. לא מפחדים מכל מה שהולך שם? המים, הבוץ, זה נראה לי... הכל בראש, זה כל הפסיכופטים פה. באנו להתלכלך. יאללה, בהצלחה.
אני מקווה שהמים האלה גם לא יגיעו אליי בסופו של דבר, אבל הם עושים את זה ממש יפה, כל הכבוד להם. זה לדעתי נקראת תחנת הטרזן. וואו. חבר'ה, אני מצלמת אתכם, תעשו את זה טוב. מה שלומך? מלוכלך. איך היה לך כל היום הזה? היום עוד לא התחיל, אנחנו רק בקילומטר הרביעי. ואיך אתה חושב שיהיה לך, יש לך עוד כוחות להמשך? קטן עלינו. אתה בא לפה כספורטאי, כמדריך כושר, איש צבא. כעובד רכבת. ואתה אוהב את האתגרים האלו? זאת אומרת, זה משהו שאתה מחפש אותם שתי אלה שם דרדרו אותי. אני בעד החיים הטובים, והם אמרו לי בוא תתלכלך, וזה מה שקרה. ואיך עברת את המסלול הזה בהצלחה? לא, אני בחבל השני נפלתי. עכשיו צלמי את האיש שדרדר אותנו בבקשה. בוא נראה לאן הוא יגיע, הוא אמר לנו זה קל. הנה הוא, אחד. הנה הוא חזר. הנה, את רואה, הנה שם, פה אני נפלתי. על האיש הקוף, איש הקוף, איש הקוף. בסדר, בינתיים הולך לו לא רע. הוא הגיע עד הסוף, הוא מתאמן. צלמי לנו בבקשה את ברבושה. ועוד מעט יחזור לכוחותינו. פה אני נפלתי. להתראות. אז אני שוב חוזרת למיול שלי, הנקי והנעים, ונראה לי שכאן אני אסיים. שיהיה שבת שלום לכולם.